היו כולם. אז אני ביום כיף עם אמא שלי, וכמו שאתם רואים עשיתי הגילי. אומייגד, זה מהמם. והיא קנתה לי בגדים. תראה, זה לא מה שבאתי איתו לקניון, זה חדש. עכשיו, כאילו לנקול למורדת את הטיקט, והתחדשתי גם בשרשרת כסף אמיתי. ואני כרגע מחכה וואי רגע. שיט, הכיסא מתנדד, מה זה? זה למה נפל הבורג. טוב, אז אני אחליף את הכיסאות. יהיה לי יותר נוח. קיצר, אז אחר כך אנחנו עוברים גם לסוויט טיים. אז אני הולכת לשים להם עוקב. ביי, רגע. אוקיי, שמתי עוקב ואחרי הגיע האוכל. אז אל תשפטו אותי. ואיפה אמא שלי? משחות לימון? אוקיי, זה טוב. תודה רבה. לערבב שהכל כאילו משתלב עם הטעם. החמוד, המלוח, טוב. טעים ממש. אוקיי, אז אני אראה קצת יוטיוב ודווקא ממש טעים. אוקיי, אז לאכול לחלק 2 של זמן איכות אמא ובת.